אחר שסיים ברכת שים שלום ואמר פסוק יהיו לרצון, רשאי להפסיק להניע דברים שבקדושה כדרך שמפסיק בקריאת שמע וברכותיה, דהיינו חמישה אמנים ראשונים של הקדיש, ויש שמי רבה מברך ללם ולעולמי עלמיה יתברך ולא יותר, ולא יענה אמנים של ברכות, ואפילו אמן שאחר ברכת הקל הקדוש ושומע תפילה שומר השליח ציבור, ובקדושה עונה קדוש וברוך בלבד, ולא שער נוסח הקדושה, וכל שכן שאין לו לענות ברוך הוא ברוך שמו, ואם עדיין לא אמר פסוק יהיו לרצון הראשון, אינו רשאי להפסיק כלל, אפילו לקדיש וקדושה או ברכו, שפסוק יהיו לרצון הוא מכלל התפילה עצמה, ואם סיים פסוק יהיו לרצון אומרי פי השני, אף על פי שעדיין לא עקר רגליו, רשאי להפסיק ולענות כל דבר שבקדושה, אפילו ברוך הוא ברוך שמו. מי שעומד בתפילתו באמצע אלוקי נצור, ונזכר ששכח לשאול טל ומטר, שצריך לחזור לברכת השנים, או שאמר בעשרת ימי תשובה מלך אוהב צדקה ומשפט, במקום המלך המשפט, שצריך לחזור לברכת השיבה, או ששכח לומר יעלה ויבוא בראש חודש, שדינו לחזור לברכת רצה, ולפני שהספיק לחזור, שמע קדיש או קדושה, לא יענה עם הציבור, שמכיוון שהוא חייב לחזור לברכת השנים או השיבה או רצה, הרי הוא כעומד באמצע התפילה שאסור לו להפסיק לדברים שבקדושה. בעוד שאם יפסיק ויענה עם הציבור, נמצא שגילה דעתו שסיים תפילתו, ואז יצטרך לחזור לראש התפילה כדי לשאול טל ומטר ולומר המלך המשפט ולהזכיר יעלה ויבוא, לפיכך שתיקתו יפה לו ויכוון להשליח ציבור, ואחר כך יחזור למקום שטעה. אין נכון לומר תחנונים קודם יהיו לרצון, אלא אחר שיסיים 18 יאמר יהיו לרצון ואלוקי נצור, ואחר כך יאמר התחנונים שרוצה לומר. ואם בא לחזור ולומר יהיו לרצון פעם נוספת אחר התחנונים, הרשות בידו. הרגיל לומר ארבע דברים אלו זוכר ומקבל פני שכינה, עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך. נוהגים לומר בסיום התפילה אחר אלוקי נצור, פסוק מהתנך שפותח ומסיים באות ראשונה ואחרונה של שמו של המתפלל, ואומרים אותו קודם פסוק יהיו לרצון האחרון. אף על פי שרווחה הלכה רווחת שדברים שבכתב אי אתה רשאי לאומרם בעל פה, כל מקום מותר לומר הפסוק שעל שמו בעל פה, רועיל והוא שגור בפיו. קודם אמירת אלוקי נצור יש נוהגים לומר שיר למעלות אשא עיניי, ואז יהיה אהוב למעלה ונחמד למטה, ויאמרנו ביראה גדולה ולא יצפה לשום טובה חלילה, ואולם אם הוא חכם הקהילה שהציבור ממתין שיסיים התפילה, או שיש שם מניין מצומצם וממתינים לו שיסיים תפילתו, הנכון הוא שיפסק ג' פסיעות. ואם ירצה לומר הפרק הנזכר יאמרנו קודם אמירת עושה שלום. ואומנם מעיקר ההלכה מותר להתחיל בחזרת השליח ציבור כל שרוב המניין כבר סיימו תפילתם, ואין לגרום לתוך ציבור להמתין לעשירי שיסיים התפילה, שהרי אפילו ישן מצטרף לעשרה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.